אוקיי, המשך הפעלת מדידות. מה שנעשה, נלמד ארבעה קווים ונוציא את התוצאות שלהם. מהפקודות המהירות בצד ימין נבחר קו, Line Detection Tool. מה שה-Line Detection Tool הזה פותח איזשהו תפריט מסוים, שמה שהוא נותן לנו זה אפשרות אחת, היא להשתמש בקו הטוב ביותר. זאת אומרת, התוכנה למעשה מחפשת קווים והולכת על הקו החזק ביותר שהיא תמצא, או שאנחנו נגיד לה מאיפה לחפש את הקו, בשני השיטות, מ-left to top או מ-right or bottom. זאת אומרת שאם יש לנו סדרה של כמה קווים, למשל כמו האזור הזה, יש קו אחד ואז קו שני, יכול להיות שבבסט פיט הוא ימצא או את הקו הזה או את הקו הזה או איזשהו ממוצע בין שני הקווים האלה, אבל ברגע שאנחנו בוחרים from left or from right, אנחנו בעצם מכריחים אותו לבחור את הקו הראשון שהוא רואה מהכיוון שבחרנו. זאת אומרת, אם עכשיו אני בוחר from left, אז הוא ימצא את הקו הראשון ועליו הוא יתלבש. אם אני אבחר from right, הוא ילך לקו השני, לקו הזה. ברגע שאנחנו משנים את ה-from left או from top, נפתח לנו אפשרות לשנות את ה-edge sensitivity. מה זה אומר? זה אומר רגישות, עד כמה הקו הזה יתייחס ללכלוכים כדי לעבור את הזיהוי בהצלחה. זאת אומרת, למשל, אם אני מזהה קו, יש לי קו שהוא יכול להיות קו מאוד חלק, ואז ה-edge sensitivity יכול להיות נמוך, כמו בדיפולט כרגע שזה 1.5, ואם יש לי קו שהוא מגורען, למשל כמו הקו העליון, אז יכול להיות שאני אעדיף דווקא להעלות את הערך ל-2.5 בערך. זה בערך הערכים בין 1.5 ל-2.5. כשאנחנו עושים best edge, בעצם אין לנו אפשרות לשנות את זה, והמערכת בוחרת לנו את הקו הטוב ביותר. יש edge fitting שזה לא רלוונטי, זה למקרה צריך להתאים את זה לאיזה שהם שיני מסור או דברים כאלה. יש עוד כל מיני הגדרות אחרות שהן לא רלוונטיות. זאת אומרת, מה שבעיקרון אנחנו צריכים מהכלי הזה זה להשתמש from left ו-from right ולשנות את הסנסיטיביטי שלו. אז מה שאנחנו נעשה זה נעשה עכשיו from top, נשים sensitivity של 2.4 או משהו כזה, זה לא כל כך חשוב, ונעשה continue train. עכשיו מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים את התמונה ברזולוציה הגבוהה שלה, אז מה שאנחנו נעשה, נלחץ על המינוס להגדיל, להקטין את התמונה, סליחה. נבחר שתי נקודות כמה שיותר רחוקות אחת מהשנייה. זה למשל אופן מדידה טוב, זה למשל לא טוב, וככל שאנחנו נקטין יותר את הקו, ככה יהיה פחות סטטיסטיקה, ואז הקו לא יהיה מאוד חזרותי. מה שכן, עוד מדידה לא נכונה, זה למשל למדוד מכאן לכאן. מה שיקרה בעצם, חצי מהדאטה ייעלם לנו, הוא נמצא בעצם במקום שחור, או שישתמש, הוא יתלבש על הזווית הזאת ב-45 מעלות, ואז הוא יכניס לנו גם זיהוי לא נכון. אנחנו צריכים, כשאנחנו מודדים את הקו, למדוד אותו רק שתי נקודות על הקו עצמו, ולא להכניס רעשים מיותרים. לאחר שלחצנו עם העכבר שתי נקודות, לוחצים אישור. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו עושים, מופיע לנו אזור החיפוש של הקו. על ידי זה שאנחנו מסובבים את הגלגלת של העכבר, אנחנו יכולים לתקן את הזווית של כל האזור חיפוש הזה, ואנחנו יכולים להגדיל את הבוקס למעלה ולמטה כמו לפי הצורך. אוקיי, זה היו שני שלבים במדידת קו. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו רואים זה שלמעשה הקו הזה התלבש על משהו מאוד חזק יותר מהקו שרצינו, שהקו שעניין אותנו. אז מה שאנחנו נעשה, נחזור לכאן ונוריד sensitivity. אוקיי, אם אנחנו רואים שזה עדיין לא רוצה להתלבש לנו לקו הנכון,
אנחנו בוא נבחר רגע best age ונראה איך זה משנה. אוקיי, best age הכניס לנו גם רעש. בוא נמצא את ההגדרה הכי מתאימה עד שנוכל להתלבש על הקו כמו שצריך. אוקיי, בוא נעשה, נשנה קצת את הקודש הזה. יש כנראה הקו הזה, הרקע שלו מתחרה בקו שמעניין אותנו. אוקיי, ועכשיו אנחנו רואים שהוא מצא את הקו הטוב ביותר. עכשיו מה זה אומר? זה אומר שיש לנו כאן מגבלה של החיפוש. זאת אומרת שמה שאנחנו רואים עכשיו זה שהקו התחתון הוא מאוד חלש ביחס לקו, סליחה, הקו העליון הזה הוא חלש מאוד ביחס לקו שמעניין אותנו. אז יש לנו שני דרכים לחזק את זה. אחד זה להשתמש בתאורה, לשנות אולי את התאורה מתאורה תחתונה, ואז אנחנו נוכל לראות את ההבדלים האלה יותר טובים, או לנסות לשחק עם התאורה העליונה. בואו נשחק רגע עם התאורה העליונה. נסה להכניס יותר אור. אוקיי. בואו ננסה. אוקיי. ובואו ננסה רגע להפעיל תאורה תחתונה גם על הדרך. תאורה תחתונה. מספיק אור. נעשה את זה רגע. נשנה את האקספוז'ר. אוקיי. עכשיו בואו נראה איך הקו מתנהג. Line detection. Sensitivity. נוריד. אוקיי, עכשיו הוא מתלבש לנו על הקו הנכון. במקרה הזה שאין לנו כמה קווים שמתחרים, אז אנחנו יכולים לעשות best edge. ואז לעשות את זה על כל התמונה. כאשר למעשה התמונה הזאת יש לה כמה בעיות, שהבעיה שלה מלמעלה הייתה זה שהיה לנו קו אחד שהוא היה יותר חזק מהקו שמעניין אותנו. אז מה שעשינו, שינינו את התאורה לתאורה תחתית. עכשיו נמשיך עם התוכנית ונמצא את שאר הקווים. פה במקרה הזה שראינו שה-Best Edge הוא הכי טוב לנו, כי אין בעצם עוד קווים אחרים שיכולים להתחרות, אז אנחנו פשוט נלחץ Continue Train. נסדר את הקופסה, נפתח אותה קצת. שני לחיצות. הגדרת אזור חיפוש. אישור הקופסה עם הגלגלת של העכבר. אוקיי. ורצה. עכשיו מה שאנחנו רואים שכל הקווים נמצאים במקום שלהם. אם אנחנו במקרה רוצים לראות גרפית איפה הכלים נמצאים, איפה מה אזורי חיפוש, יש לנו פה את האפשרות דיבאג. ברגע שאנחנו לוחצים על דיבאג, אנחנו יכולים לראות איך בעצם למדנו את אותם כלים. יכולים לראות שכל הכלים האלה עם האזורי חיפוש שלהם. כעת נוריד את הדיבאג. אוקיי, שים לב שהגרב אימג' והלייב וידאו הם שונים, אז בוא נגרול עם זה שהלייב וידאו גם יהיה יותר אור. אנחנו נעשה ריטריין, נוריד את הפיקסל קלוק, נשמור, נחזור חזרה.
ונגדיל אותו כמה שאפשר. 75. אפשר אפילו עוד יותר אם אנחנו נוריד את הפיקסל קלוק, אבל כרגע זה מספיק. אוקיי, לאחר שהרצנו את התוכנית, אנחנו עכשיו רוצים להוציא את התוצאות. להוציא את התוצאות, אנחנו משתמשים בכלי שנקרא Results. כרגע מה שהוא נותן לנו זה איזשהו מסך ראשוני כזה. כרגע נתעלם. חץ OK. נריץ את התוכנית. מה שהשואו ריזולט הזה עושה, הוא מסתכל על כל הכלים שנלמדו לפניו, ומאחסן את התוצאות שלהם, את כל המידע שלהם. בגלל זה גם חשוב שהשואו ריזולט תמיד, אבל תמיד, יהיה האחרון בטור הזה. זאת אומרת, אם השואו ריזולט הזה עכשיו נגיד יהיה כאן, כל הקווים האלה ייכנסו לתוך השואו ריזולט חוץ מקו 9. אז בגלל זה תמיד צריך לדאוג ששואו ריזולט יהיה אחרון. עוד טיפ, במקרה והכנסנו עוד כלים אחרי השואו ריזולט, אנחנו יכולים במקום להזיז אותו בצורה ידנית, שורה אחרי שורה, פשוט לוחצים על איזושהי שורה אינסופית כזאת, נגיד שורה 99, ואז ישר השואו ריזולט ילך לשורה האחרונה. עכשיו אנחנו נעשה את המרחקים בין 7 ל-6 ובין 8 ל-9. בוחרים, שימו לב שיש כאן כפתור מהבהב שאומר לך בעצם מה עכשיו צריך לבחור. אז אנחנו בוחרים 7, עכשיו הוא מהבהב לנו, אז אנחנו צריכים את המרחק. אנחנו יכולים כמה אפשרויות. אנחנו יכולים לעשות את המרחק ב-Y, או את המרחק בין X בין הקווים, אבל זה לא רלוונטי לנו, אז אנחנו נבחר ב-RV. RV זה בעצם מוציא ענך 90 מעלות מהקו הזה, עד שהוא פוגע בקו הזה, בקו מספר 7. אז מ-7 ל-6. פה מופיעה לנו עכשיו התוצאה. עכשיו אנחנו נוציא מ-9 ל-8. אוקיי? שני התוצאות האלה עכשיו מופיעות לנו בתוך הטופס. עכשיו, זה נקרא שלב ביניים. השלב הזה זה השלב של raw data לפני שנוגענו בתוצאות. אנחנו יכולים לעשות כל מיני פעולות בשלב הזה, פעולות אריתמטיות, אבל בואו ניקח דוגמה ונעשה טולרנסים לתוצאה הזו. אז אנחנו לוקחים את התוצאה הזו. התוצאה הזאת, מכיוון שהקטנה יותר היא ה-width, עכשיו, מה שנפתח לנו פה טופס, הטופס הזה למעשה נותן לנו להציג את התוצאה וגם לשפוט את התוצאה הזאת. אז מה שאנחנו יכולים לתת שם לתוצאה, ואנחנו יכולים לתת לה טולרנס. פה למעשה אנחנו יכולים להגיד, לשים את המערכת אוטומטית שמה את התוצאה שהיא מדדה בתור הנומינל, שזה דבר שהוא לא חייב להיות. אפשר פשוט לשים את מה שאמור להיות לפי הסרטוט, למשל שזה אמור להיות 4,000 מיקרון בדיוק, עם טולרנס, שוב, לפי הסרטוט, נגיד של 10 מיקרון, המערכת אוטומטית בלחיצה על V תיתן את התוצאת הנומינל ופלוס מינוס 10 מיקרון. כמובן שאפשר לקחת את התוצאה הזאת ולהכפיל אותה באיזשהו קבוע, בפי 2, בחצי, או להוסיף לקבוע. עכשיו נלחץ אישור, והתוצאה הזאת מופיעה לנו בתור שורה. עכשיו אנחנו ניקח את התוצאה השנייה, ניתן לה שם, שוב, אותו דבר, אפשר לתת לה איזשהו להכפיל בקבוע, להוסיף קבוע, ואת המידה שהיא אמורה להיות, נגיד זה 5,780 פלוס מינוס 50 מיקרון, נגיד לצורך העניין. אוקיי, ואז אנחנו רואים בעצם שהתוצאה עוברת. עכשיו למשל נריץ את התוכנית.
ומופיע לנו כאן בעצם למפעיל שהבדיקה עברה, וכאן מופיעות שתי התוצאות, הטולרנסים והשמות שלהם. אנחנו כמובן יכולים לעשות ניסוי בזה שנלחץ דאבל קליק על השורה כדי לשנות, ונשים את התוצאה שיצאה מחוץ לטולרנס, נגיד 3991, ואז רואים שהמערכת זיהתה את זה כתוצאה נכשלת, אנחנו הכשלנו אותה בכוונה, נריץ, ואז אנחנו רואים שהתוצאה באמת נכשלה, והתוצאה הכללית של כל הבדיקה גם נכשלה. עוד פעם, להחזיר את זה חזרה, דאבל קליק על התוצאה, ובואו נחזיר את זה חזרה למה שזה היה. עכשיו בואו נמדוד את הזווית בין שני קווים מסוימים. אנחנו רוצים לדעת זווית בין 8 ל-6, אז אנחנו בוחרים את קו מספר 8, בוחרים אנגל ובוחרים 6. אחרי זה אנחנו רוצים את מספר בין 7 ל-9. עכשיו שים לב שהזווית יצאה במינוס. זה כמובן תלוי בסדר הבחירה. אבל אם אנחנו נהפוך את הסדר, 6, אנגל, 8, אז התוצאה תצא בפלוס. זה כמובן תלוי בסדר הבחירה. אנחנו יכולים למחוק אגב את התוצאה הזאת, אם זה לא מעניינת אותנו. בואו נכניס את התוצאה הזאת, נקרא לה אנגל 8 ל-6, והיא צריכה להיות 90 מעלות עם 0.1 טולרנס. הייתי אופטימי מדי, תן מעלה. אוקיי, זו הזווית בין 8 ל-6. עכשיו נגיד הזווית בין 8 ל-9, 9 אנגל 8, זה נותן את הזווית ביניהם. אפשר לקרוא לזה איזשהו פרליזם. הנומינל שלו אמור להיות 0, מקסימום 0.1 מעלה, ואז מופיע לנו כאן, יש כאן שגיאת כתיב, לא נורא, כאן מופיעות לנו בעצם כל התוצאות. עכשיו בואו נעשה משהו למתקדמים. אנחנו נרצה לעשות וקטור בין 8 ל-6. בואו נעשה בין 8 ל-9, איזשהו משהו קטן למתקדמים. זאת אומרת, אנחנו לוקחים את קו 8, מוציאים, בווקטור אתה צריך את x ואת y ששני הקווים. x, אחרי זה 9, y, אחרי זה 6, x, אחרי זה 6, y. אתה יכול לסמן את כולם בעזרת השיפט, אחרי שכולם מסומנים, להעביר את זה למעלה, ומה שתוכל, מה שעכשיו קורה בעצם זה שמערכת פותחת לך אפשרות לעשות משהו עם מזהה שיש לך כמה תוצאות שבחרת, ואתה יכול עכשיו לעשות משהו עם התוצאות האלה. לקחת את הממוצע, את המקסימום, את המינימום, סיגמה, פיזור ביניהם, או לייצר סכום, או לייצר למשל וקטור. אז מה שאנחנו בחרנו בעצם XY, XY, אנחנו, יש לנו 4 נקודות, אנחנו יכולים לעשות וקטור. ואז המערכת הזאת נותן לנו את התוצאה של וקטור. אוקיי, עכשיו תמיד זה יצא 0, אלא אם כן נריץ את זה פעם אחת, ונעשה, יש לנו פה רגע, זה היה, למה, רגיסטר? בדיוק את זה רגע. אם הוא כולנו מכניס ל-0, אוקיי, את זה אני צריך לבדוק את זה רגע. בואו נמחוק את זה רגע. אבל זה עיקרון שמכניסים וקטור. עכשיו בואו נכניס, למשל, אנחנו רוצים לדעת את היחס בין הרוחב לאורך של הקובייה הזאת. אז אם אנחנו לוחצים דאבל קליק על השורה הבאה הריקה, אנחנו יכולים לתת לה שם, ונפתח בפנינו
מגוון רחב של פונקציות מתמטיות שאפשר לעשות עליהן מניפולציה בעזרת בעזרת איזושהי שורה חדשה, איזשהו mathematical expression. אז לצורך העניין אנחנו יכולים לקחת את האורך חלקי הרוחב, וזה ייתן לנו את התוצאה. אנחנו גם כמובן יכולים לקחת את האורך, סליחה, את הרוחב נגיד, ולכפול אותו באיזשהו פונקציה כלשהי, באיזשהו סינוס של משהו מסוים, נגיד של R2. כמובן שה-R1, R2 זה מייצג בעצם את השורות, את התוצאה של השורות. אז בואו רק נעשה למשל את היחס בין האורך לרוחב. אוקיי. יכולים כאן לראות את היחס בין האורך לרוחב. כמובן שזה פייל, לא נתנו פה שום טולרנס. דאבל קליק לתת טולרנסים. נגיד בין 2 לבין 0, לא יודע, משהו כזה. להגיע אליו ולעצור אותו. נראה לי צריך לעשות את זה ב... לא, התוכנה הזאת היא כל הזמן נתקעת עם של הווידאו הזה.